פשוט לא מעניינים אותנו. בשביל נושאים אינדוסטריאליים יש חברות, יש הסתדרות, ויש שלב מסוים שאתה דן ואתה דן ואתה שומע, והוא נגמר, זהו, נגמר. לא דנים עליו יותר, כי אם דנים עליו יותר, אז לא עושים את העבודה שלנו. זה צרכן זמן גדול מאוד. עכשיו, אנחנו, ההחלטות שלנו, הן האחריות שאנחנו לוקחים על עצמנו. אני אישית, ואנחנו לוקחים את האחריות. אם מישהו רוצה לקחת את האחריות מאיתנו, שפו, אין בעיה. אם מישהו יחליט שצריך לעשות בצורה אחרת, הוא יותר מקצוען מאיתנו, יש לו סמכות, הוא יהיה מוכן למות. כל עוד שאנחנו עובדים, ככה אנחנו עובדים. אנחנו רוצים להיות קשובים. אני חושב שאנחנו מאוד קשובים. העובדה שאנחנו קשובים לא אומרת בכך שאנחנו צריכים לקבל את כל העמדות שאומרים לנו. אנחנו צריכים להקשיב. לכן, תהליכים לוקחים זמן. תוכנים אותם עוד חודש ועוד יום ומקשיבים, אבל יש שלב מסוים שאתה גומר את העניין, וזהו, נגמר, החלטת. ואנחנו צריכים בעיקר לעשות תעופה יעילה ופתוחה. עכשיו, בגלל שלא נותר לי זמן, אז אין זמן לשאלות? שאלות? מי שרוצה שאלות? מה? 67. למה לא תצאים את גיל 67? אני שואל אותך, למה אתה עושה את גיל 80? נכון, למה? למה? כי החוק לא מאפשר זאת, זה הכל. החוק הבינלאומי לא מאפשר זאת. פשוט חוק, התקנה לא מאפשרת זאת. התקנה היום לא מאפשרת לטוס מעל גיל 65. ואני שצריך לתת פטור, לא חושב שזה אחראי כלפי הנושאים שלהם אני חייב את הרוב. יש אוכלוסייה של טייסים שאני מאוד מכבד אותה, אני הייתי פעם כזה, אבל אני חייב קודם כל לבטיחות של הטייסים. זה הסיבה הפשוטה. גם התקנה וגם החוק לא מאפשרים את זה. רוצים לשנות את החוק? שישנו את החוק. זה נורא פשוט. כל שאר הדברים שהוצגו, חלק מהדברים שהוצגו, זה פולקלור. זה פולקלור, זה לא מקצועי, זה מהשטח של, תדמיין, אנשים נבחרים, הם צריכים לדבר לכל מיני קהלים. אז בסדר, מדברים. אנחנו לא נבחרנו. אנחנו ממונים, אנחנו עושים את העבודה שלנו מקצועית, כל עוד שרוצים אותנו. ברגע שלא ירצו אותנו, יגידו לנו שלום, נלך הביתה. כך זה עובד. עוד שאלות? כן. משום מה לא התחלת לרפוני הדלק בארץ לתכנאי ותקני טייס. אמרת עובדי טייס, בסדר. האם אתה משום תצוגה כמה השקיעו ומעטים שכל הסקטור הזה של מכוני הדלק בארץ? אתה נוגע בנקודה טובה, לא הצגתי עוד הרבה דברים, אבל טכני הבדק הם מקבלים רישיונות, הם עוברים מבחנים, זה גם כן תהליך שעבר שינוי גדול מאוד ב-15 שנים האחרונות. אנחנו דואגים למבחנים, ההכשרות נעשות, יש בעיה של הכשרות, בעיקר בתופעה הכללית, הסגירה של מכונים אפשרית בהרצליה תפגע די קשה. זו סוגיה שהשוק יצטרך לתת לה מענה, אנחנו לא נוכל לתת מענה, אנחנו יכולים לתת מענה איך להסמיך אותם. אנחנו לא יכולים לתת מענה איך להדריך אותם. להדריך אותם זה כוחות השוק עושים. כוחות השוק צריכים לעשות את עבודתם. כן. אם? הלוואי והיינו יודעים, אנחנו חברים, בני יצא, אבל שמואל פה, דווקא בנושא הרחפנים אנחנו משתתפים באחד מהצוותים המובילים בעולם בתחום הרגולציה, משתתפים פעילים, אנחנו מאוד מסתכלים עלינו בעולם, באופן כללי אני אגיד לך מה אנחנו עושים בשנים האחרונות, קודם כל אנחנו דואגים שאנשים ירושינו, ברגע שמרושנים, א', הם באים להגיד לנו תודה רבה, כמו שגם המובילים, טייסים במובילים, ואפילו יושב ראש איגוד הטייסים לפני יומיים ישבתי איתו, והוא אמר לי, שמע, בסופו של דבר התהליך שמדינת ישראל עשתה ברגולציה הוא טוב לנו. אז גם הם, ברגע שהם עוברים תהליך של רישיון, אז הם לומדים את החוק, הם כותבים ספר עזר מבצעי, והם יודעים איך להפעיל את זה. מי שרוצה להיות עבריין, יהיה עבריין. האכיפה בתחום העבריינות של הרחפנים היא לא בידיים שלנו, אנחנו בכלל אנחנו גורמי אכיפה במקומות שעוברים תקנות בדברים שאנחנו מפתחים עליהם. האכיפה של עבריין שמשתמש ברחפן היא בידי המשטרה. אנחנו פועלים גם מול המשטרה, אנחנו פועלים גם מול היבוא, אנחנו נפעל גם בנושא פרסומת, לפחות שאנשים שמפעילים ברחפנים ומפעילים אותו במקום שאסור להפעיל אותו, משום שהם לא יודעים, שהם ידעו, כי אני מעריך שרוב האנשים הם לא עבריינים. נגד עבריינים צריכים לטפל גופים אחרים. ישנה פעילות, אתם תראו אותה בשנה הבאה, היא נעשית גם היום, אני לא יודע, למשל, כל יבואן שמביא היום כדבם צריך להיות בפנים מסר
שהוא כתוב איך הוא צריך להתנהג. אנחנו גם קצת מגבילים את היבוא, כדי, זאת בעיה בינלאומית דרך אגב, זה לא שאנחנו, אנחנו מתלבטים עם הרבה אנשים בעולם, יש כל מיני אמצעים טכנולוגיים, על זה אפשר לתת לבד הרצאה. זה הולך להיות מה? אני חושב שלא, כי אנחנו התחלנו לטפל בזה לפני שהאופניים החשמליות התחילו לטפל, אבל זה הולך להיות אתגר, ואנחנו נטפל בו. כן. כן. אנחנו נמצאים במהלך שאני מקווה שיסתיים בדצמבר ואנחנו נצטרף ביחד עם מרוקו פעם ראשונה להסכם שהוא נקרא Comprehensive Agreement עם היורו קונטרול. זה הסכם שהוא בעצם חוץ מהזכות להצביע ולהצביע על קבלת חברים ועל הבאג'ט, אז אנחנו מקבלים את כל השירותים ויש לנו את אותם זכויות כמו חברים. אני חושב שזה יתרום לנו בצורה משמעותית להוריד את האיחורים בארץ. ג'ו סולטן ישב פה היום, אתמול ישבנו איתו, בינואר יבוא עוד פעם. נקבל הרבה מאוד בסיס מידע, אין לנו בעיה של תקינה אירופית אגב, אני לא מכיר שום בעיות של תקינה אירופית ותקינה שלנו, אנחנו עומדים בסטנדרטים שלהם. זה גוף יוצא מן הכלל, עם יכולות בלתי רגילות, ואין לי ספק שתוך שנה, או אולי פחות, אנחנו נראה תוצאה בעיקר בניהול התעבורה בארץ, אנחנו סובלים סבל גדול מאוד, בעיקר בחגים, מאיחורים. האיחורים האלה עולים מיליארדים. מיליונים, עולים הרבה מאוד כסף. זה גוף מאוד מאוד מקצועי, אנחנו נלמד ממנו המון. והוא גם גוף מאוד פתוח לעזור. כי הוא רואה את הבעיה שלנו כבעיה שלו. עד פה. תודה רבה לכם.